על הפולס. וואו, מה זה? אני לא מבין. רק שנייה. וואו! אפי, זוזי לי מהמסלול זונה. וואו! שמע, הוא נתן לי עכשיו דחף לשמיים מרוב ניצרת, אני צריך להתרגל למצרת, יש פה משהו מעניין, חכה. וואו, אפי, סונה, אני אגרוס אותה. תזכירי לי, אחי, תריה במשקף. בואי, בואי שבי. שמע, לא רע. אני מתרשם. אני מתרשם מאוד. אני מתרשם מאוד מאוד. זה מדהים. לא, תקשיב, אני באמת מתרגש, אנחנו על 14.8, עבר דקה 50, וואו, דקה 42 לטיסה. מרגש, מרגש. אנחנו עכשיו, בואו נראה, 14.6 וולטג', לא רע. פאנצ'ים עדיין לא מגרדים את הלואו בטרי, נייס. נייס, לפאנץ' הבא אני משער כבר יגרד את הלואו בטרי, אנחנו בלי פאנץ' מגיעים ב-14.7 עכשיו, 3.70 לטה בממוצע, פאנץ'! וואו, הנה לואו בטרי, כמו שחשבתי, כן, אבל זה היה מדהים, זה היה בסוף הפאנץ', וואו! בסוף הפאנץ' היה לי רק לואו בטרי, אני האמנתי שיהיה לי בתחילתו. מרגש, לא, איזה סחיבה. וואו! וואו! אני מתרגש, אני מרגיש כאילו אני חייב לרסק את הרפן עכשיו. וואו! אני לא מאמין שהיא עדיין נותנת! היא עוד זורקת אותי, אני אף מהמסלול מרוב הכוח שלא התרגלתי. חזק, חזק, לא, לא. מדהים. תן לה עד הסוף. לא, אני לא מאמין שהיא עוד נותנת את הפאנץ' הזה, זה לא נורמלי. אוי, מרגש! אני לא מאמין, טעינה ראשונה, בלי פריקה, בלי כלום. וואו! יש! ממשיכים! אוי, מדהים, מדהים. שיט! הנה, די, די, לא לענות אותה. 14... די, אפשר לענות אותה! אומייגאד! 14 וחצי! אומייגאד! מדהים. אני 14 וחצי, תן לה. מדהים. מדהים, אני התרשמתי. זה היה 3-6, זה גם רע. זה עצר. מדהים. אנסנו אותה.